שלום לכולם. שלום. מה נשמע? ערב טוב. אז עברנו היום את תשעה באב. ותשעה באב זה יום צום, תענית, על חורבן בית המקדש. עכשיו, מוכרח להגיד שחורבן בית המקדש זה לא משהו שמעניין אותי בכלל, כי לא מעניין אותי מה שקרה שבוע שעבר, אז בטח לא משהו שלפני 2000 שנה. ולפי מה שאני חונכתי, אז כל החגים למיניהם זה לא איזה זיכרונות על משהו שהיה לפני שנים רבות, בגלל שאני לא חושב שזה מעניין כל כך. זה משהו שיש לו איזה קשר למורשת ישראל, אבל אני לא חושב שזה... תודה רבה. ברוך אתה אדינו אלינו מלך חיינו שהכל יהיה בדבר. יש לך פה משהו? מה? סוכר? חלב? תקנו אותי אם אתם מרגישים אחרת, אבל זה באמת לא מעניין אותי. לא מעניין אותי שום... אבל פרופסור מוסלמי, היה במקרה באחד מתשעה באב, וראה את היהודים בוכים על הקיר השבור, אומר, וואלה, אם אלה אחרי 2000 שנה בוכים על בית הרוס, אין עם אחר שיוכל להם. אז זה רק מה שאמר הפרופסור. אבל זה לא מה שאני אומר. אני לא אומר את זה, כי באמת אני לא מסוגל לזה. אני לא מסוגל לבכות על בית הרוס מלפני 2000 שנה, כי זה באמת לא מעניין אותי. ולא מעניין אותי אנטיוכוס בחנוכה, ולא מעניין אותי פרעה בפסח, וכולי, זה לא מעניין אותי. זה סיפורים ששמעתי אותם בגן, וזה לא נוגע לחיי היום-יום שלי בכלל, מה לי ולזה. מה שכן מעניין אותי זה מה שקורה היום. זה מעניין אותי, זאת אומרת, מבחינת התפיסה שלי, אז העניין של חורבן הבית זה משהו שהוא היום, לא משהו שהוא היה פעם. הפסוק אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הבית מקדש האמיתי, המשמעותי, זה בית מקדש שאנחנו מסוגלים לבנות בתוך פנימיות התודעה שלנו. בית המקדש משמעותו מקום שהוא מקודש, מקום שהוא בנוי על ואהבת לרעך כמוך, כמו שגבר אומר לאישה תחת החופה, הרי את מקודשת לי. זה בא לומר, אני אוהב אותך, אני שלך, את שלי, אני רוצה שנשאר ביחד עד סוף החיים. זה נקרא מקודשת. אז כשמדברים על בית מקדש, הכוונה שאנחנו צריכים לבנות בתוך עצמנו מסוגלות של קדושה שמשמעותה מסוגלות לאהוב כל אחד מישראל. חכמים אומרים שכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. משמעות הדבר, שאם היה קיים היום, אם היה קיים היום בית המקדש, הוא היה נחרב על המקום. אז ככה שאין לי עניין לבכות על משהו שהיה פעם, אלא יש לי עניין להצטער על מה שקורה היום. וכל ההתייחסויות על מה שהיה פעם, מבחינת התפיסה שלי, הן התייחסויות ילדותיות. בגלל שזה באמת, הנגיעה של זה אלינו, זה בתור איזשהו מאורע היסטורי, שאולי הוא עוד איזושהי אבן סנטימנטלית
בתוך הבניין של עם ישראל. אבל emergency case הרבה הרבה יותר חשוב מה שקורה היום, ולא סיפורים מפעם. זה בלי ספק. ולכן הנקודה של חורבן בית המקדש, הכוונה חורבן של התודעה שלנו, כל אחד ואחת, והתודעה הכלל ציבורית, הכלל לאומית, שבתודעה הזאת אין בעצם את המוטיב שיכול לקיים תודעה של קדושה. עכשיו, אני יודע שיש הרבה דברים טובים בעם ישראל, כולנו יודעים את זה, יש הרבה דברים חיוביים, יש הרבה התנדבות, יש הרבה גמילות חסדים, יש הרבה התגייסויות לדברים טובים מאוד, יש הרבה אגודות, הרבה עמותות, שעוזרות למשפחות שכולות, שעוזרות לפצועים, לחולים וכולי וכולי. אבל לא לזה התכוון המשורר. נקודה. כי בתורה כתוב ואהבת לרעך כמוך. אז בתורה כתוב בדיוק מה רוצים מאיתנו. רוצים מאיתנו אהבה. זה שאני הולך להתנדב בבתי חולים, לעזור לפצועים, זה מצוין וזה טוב מאוד, אבל זה עוד לא קשור לאהבה. זה לא אומר שאני אוהב אותו. זה שאלה, האם אני אוהב אותו או לא, אבל זה שאני הולך לעזור לפצוע בבית חולים, זה לא אומר אוטומטית שאני אוהב אותו. לא כל פעולה חיצונית מורה על מצב פנימי. אז אם התורה אומרת אהבה, אז הכוונה לאהבה. אני זוכר שלפני כמה שנים נפטר סופר ידוע שקיבל את פרס ישראל, ואז הבת שלו יצאה עליו אחרי שהוא נפטר, שהוא היה מתעלל בה. וכולם התפלו על הדבר הזה, איך זה יכול להיות? אדם שזכה לקבל פרס ישראל, איש אשכולות, איש הגות. איך יכול להיות שהבת שלו חושפת עכשיו שהוא יתעלל בה לאורך שנים? אבל אותי זה לא הפתיע בכלל. כלום, לא הפתיע אותי. למה? בגלל מה שעכשיו אני אומר. כי הפעילות החיצונית לא מעידה בהכרח על המצב הפנימי. זה שהבן אדם הזה הוסיס סיפורת יפה, זה לא אומר שום דבר על המצב הפנימי. יכול להיות מאוד שבן אדם נתעסק עם דברים חיוביים, ובפנים הוא רקוב לגמרי. כמו שראינו למשל, זה שהיה יושב ראש של ארגון זקה, משהו כזה, שהתגלה בסוף שהוא קניבל לא קטן, אז מה? אז הוא התעסק כאילו במשהו מאוד וולונטרי, הוא קיבל פרסים והכל, בסוף התגלה שהבן אדם מושחת מארץ המושחתים, ממש קניבל. אז מה זה אומר? שאין קשר בין הפעילות החיצונית לפעילות הפנימית בהכרח. זה טוב שעושים פעילויות חיצוניות חיוביות, זה בסדר גמור, אבל לא לזה התכוון המשורר. המשורר אמר בדיוק מה שהוא רוצה. הוא רוצה אהבה. אהבה ממש. אהבה היא מוגדרת כמצב נפשי, אקוטי, של החשבה והערכה של הזולת, עד כדי כך שאנחנו מסוגלים ורואים זכות לעצמנו ומרגישים תענוג גדול אם אנחנו יכולים לגרום לנאהב תענוג ונחת רוח לשרת אותו ולתת לו.
אהבה זה מצב מורגש, חוויה מורגשת לחלוטין. עזבתי היום את כל הקינות, ואני קורא את זה, כן, כל שנה קוראים את זה. שני שליש מהקינות זה זוועות, משהו בנוסח השביעי באוקטובר, אולי קצת יותר גדול פה ושם. אנחנו עוברים פוגרומים כבר אלפי שנים, ומשהו בנוסח השביעי באוקטובר, ריצוץ גולגלות של תינוקות, אונס של נשים, קוראים נשים לאורך ולרוחב, ואנחנו כבר, יש לנו פזם בדבר הזה. אלפי שנים אנחנו כבר עם הדברים הללו. ואני שואל את עצמי, כשאני גומר עם כל הקינות האלה, א', מה התכלית מכל זה? מה? למה אנחנו נידונו לכל הפרעות האלה והפוגרומים המטורפים האלה? ולמה הקדוש ברוך הוא לא משחרר כבר? מה הוא רוצה מהחיים שלנו, בקיצור? זאת השאלה. מה רוצה? מה? כמעט אמרתי מה הבן אדם רוצה, אבל זה לא בן אדם. אבל מה הוא רוצה? כי כשאתה קורא את כל הקינות האלה, זה פשוט נורא והיום. זה לאורך, מדובר על 2000 שנה. כל כמה שנים יש איזה תיק אחר, ואיזו עלילה אחרת, וטירוף אחר. אנחנו, מה שעברנו פה בשביעי באוקטובר, אנחנו עוברים כבר אלפי שנים דברים כאלה. בגלל שאנחנו העם הנבחר. היה לי פעם איזה חבר שהוא עבר הרבה מאוד איסורים. התחתן 7 פעמים, לא פחות. כמו בריז'יט ברדו. אז בפעם השביעית איזה מישהו ישב לו על הראש ואמר לו, שמע, זה הכל השם אוהב אותך, זה מאהבת השם אליך. אז הוא התנפל עליו ואמר לו, שיואב כבר אותך. שישחרר אותי ויואב אותך. טוב, אין לי תשובה אחרת. מלבד מה שאמרתי. אנחנו בנויים על שלושה מצבים. האדם מצד הטבע שלו, הפסוק אומר, עיר פרא אדם יוולד. אדם נולד חמור פרא. כן. בלשון איוב, עיר פרא אדם יוולד. ג'חש. נכון. וכשהוא גודל אז נהיה חמור גדול. לפעמים הוא חמור נושא ספרים, אבל הוא נשאר חמור. אז מה זה אומר? זה אומר, חמור זה אומר שאתה לא יכול לדבר איתו על אהבה. עם חמורים אי אפשר לדבר על אהבה. האדם הוא היצור הדורסני ביותר. הוא היצור המסוכן ביותר, המטורף ביותר והמסוכן ביותר. אז זה דרגה אחת. אז אנחנו קוראים לזה דורס. האדם מסוגל לדרוס את זולתו בלי הרבה בעיות. ראיתי כמה וכמה סרטונים על שיימינג בבתי ספר, בתיכונים, בתקופתי גם היה דברים כאלה, אבל זה לא היה מתפרסם תוך שניות.
אז זה נקרא דורס. הדרגה השנייה זה סוחר. מה זה סוחר? סוחר זה שאני נותן סחורה ואני מחכה לתמורה. בן אדם בא הביתה, מביא פרחים לאשתו עם חיוך, אבל הוא סוחר. זה לא שבאמת הוא אוהב אותה. הוא מתכנן כבר כל מיני תכנונים, והוא משלם כל מיני תשלומים בשביל להרוויח את העניינים שלו. אז זה נקרא סוחר. למעשה, רוב הנורמה שאנחנו מכירים היא נורמה של מסחר. כל סוגי התקשורת הבין אנושית היא תקשורת של מסחר. כל ההתנהלות שלנו בתוך המשפחה, או ביחסי שכנות, או בעבודה, זה הכל, הגוף שלנו מחשבן אוטומטית, התודעה. כיוון שהתודעה השורשית מוגדרת כדבר חייתי, אגואיסטי לחלוטין. אז ממילא, מכיוון שהאגואיסט הזה סוף סוף הוא מתבגר ונמצא במעגלי עבודה או שכנות וכדומה, אז הוא מנסה לשחק אותה תיאטרון כאילו הוא אלטרואיסט. אז הוא מנסה לשחק כאילו הוא נותן, אבל הנתינה הזאת היא למעשה בנויה על חשבונאות של מה אני מרוויח פה. ו-99.9% מכל ההתנהלות שלנו היא התנהלות של מסחר. עכשיו, אבל התורה אומרת לנו אהבה, לא מסחר. יש בכל איש ואישה נשמה אלוקית, חלק אלוקה ממעל, בתוך התת מודע שלנו, שזה אומר שיש בנו מסוגלות של אהבה תאורה אמיתית. יש בנו את זה. אבל צריך לעשות כל מיני צעדים בכדי להוציא מהאלם אל הגילוי את הנשמה האלוקית שבנו ולממש אותה. אז זה שלוש דרגות: דורס, סוחר ואוהב. עכשיו, כל זמן שהנורמה היא נורמת מסחר, הירידה מסוחר לדורס היא לא רחוקה. כי אם הכל בנוי בעצם על מסחר ועל סוג של תיאטרון, זאת אומרת אני משחק אותה כאילו שאכפת לי ממך, ואני עושה כל מיני מעשים של נתינה, ויכול להיות שאני עושה באמת דברים גדולים, אני הולך לבתי חולים, מתנדב, כל מיני דברים רציניים וטובים, אבל הדרגה השלישית שנקראת אוהב, היא למעלה מהטבע. זה לא דבר פשוט, זה לא דבר שאני יכול להחליט שעכשיו אני אוהב, אלא זוהי עבודה פנימית, גם עבודה של לימוד, ללמוד את עצמנו, וגם תרגול והפנמה. זה לא פשוט, זה לא דבר קל. זה לא בגלל שכתוב בסידור או בתורה ואהבת, זה אומר שאני כבר שם. למעשה כל היהדות כולה, כל הערכים של היהדות הם למעלה מהטבע. הם לא בתוך הטבע. הטבע הפשוט, הזמין, הוא טבע אגואיסטי. ולכן המקסימום שלנו הוא להגיע לסוג של מסחר. אבל להגיע לאהבה צריך כבר לימוד והתאמצות גדולה מאוד. אז אם כן, אני סבור שזאת התשובה לשאלה. השאלה הייתה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהחיים שלנו?
זאת הייתה השאלה. וזאת התשובה. הוא רוצה מאיתנו דבר ברור ביותר, הוא רוצה, כפי שכתוב בתורה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, הוא רוצה מאיתנו שאנחנו ננהל חיים של אהבה אמיתית, טהורה, בלי שום אינטרס. לאהוב את השני בגלל שהוא חשוב, בגלל שהוא נשמה טהורה, בגלל שיש בו מעלות גדולות, ואני לא רוצה שום רווחים, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. כשאתה אוהב אהבה אמיתית, אז עצם הנתינה לשני מתהפכת להיות משכורת. עצם הנתינה מתהפכת להיות תענוג. למשל, אנחנו והילדים שלנו, אנחנו מוכנים לעשות הרבה מאוד בשביל הילדים, גם לרוץ איתם באמצע הלילה, גם לנסוע איתם לחוץ לארץ. בשביל הילדים שלנו אנחנו עושים דברים במסירות נפש אדירה, ואנחנו נהנים מזה. אנחנו נהנים לעשות בשביל הילדים שלנו. כי במקום שיש אהבה, אז הנתינה היא לא עול, היא לא סבל. הנתינה היא בעצמה המשכורת. במקום שיש אגואיסטיות, אז הנתינה היא סבל. ולכן אני מבקש תשלום בשביל הנתינה, כי אני סובל. אבל במקום שיש אהבה, אז הנתינה היא תענוג גדול. אנחנו נהנים לתת לילדים שלנו. אפילו שלפעמים נדרשים מאיתנו דברים קשים, זה ברור, זה מובן מאליו. לא עולה על דעתי בכלל משהו אחר. אבל אם אני רק מחליף סוויץ' קטן, ובמקום הילד שלי, זה יהיה הילד של השכן, אז זה סיפור אחר. שמה זה כבר הרבה יותר קשה. לרוץ עם הילד של השכן באמצע הלילה, כמו שאני רץ עם הילד שלי, זה כבר קצת יותר קשה. למה? זה לא שלי. זה לא שלי. אז פה כבר צריך התאמצות, פה אנחנו כבר צריכים להתחיל לחשוב, לצוות, אהבת ישראל, לנסות להזריק לעצמנו כל מיני סוגים של דלקים, בנזין. אבל עם הילד שלנו לא צריכים להזריק שום דבר. אנחנו בשבילו. אז אותו דבר אנחנו צריכים להגיע גם בין אישה לבעלה ובין בעל לאשתו, אותו דבר. והבורא רוצה מאיתנו שאנחנו נגיע לכזה רף, גם אנחנו עם השכנים וגם עם החברים והחברות, בבית ספר, בעבודה, בבית כנסת. זה מה שהוא רוצה מאיתנו, זה מה שהוא רוצה. והוא לא יתפשר על משהו אחר. וזאת התשובה למה הוא נכנס בנו כבר אלפי שנה, בצורות זוועתיות ביותר. התשובה היא בגלל שאנחנו פשוט לא קולטים מה הוא רוצה מאיתנו. לא קולטים. עצם העובדה שזה שאני עכשיו מדבר איתכם, ואתם מסתכלים עליי כמו על גלילאו גלילאי, כאילו בחיים שלכם לא שמעתם כזה דבר. עצם העובדה הזאת זה דבר... למרות שאני אומר שזאת התביעה האלמנטרית הבסיסית של היהדות מאיתנו. ואהבת לרעך כמוך, זה אהבה. והאם הוא כותב גם מה הדרך כדי לקיים את המצווה הזאת? מה הדרך? האם בתורה הוא כתב ואהבת לרעך כמוך? כן. האם הוא כתב איך מגיעים לאהבת לרעך כמוך? כי אמרת, אם זה לא ילד שלי, אני לא יכול לרוץ אליו כמו שלי. כן. אז לכן יש את
מה המניע להגיע למצווה הזאת, לעשות אותה? מה המניע? אם זה קשה לכל אדם, לכולנו, כן. ואדם לא יכול לממש אותה, אם הוא נתן את זה, האם הוא רשם גם מרשם איך להגיע ל... כן, הוא רשם מרשם, כן. המרשם הזה, זה ככה. המרשם מתחלק לשתיים. יש מצוות שבין אדם לחברו. חצי תורה. מצוות שבין אדם לחברו. למשל, לא תשנא את אחיך בלבביך. דוגמה. אסור לשנוא את השני, אפילו אם זה רק בלב, ואין לזה שום ביטוי חיצוני. ואני שונא אותו, זה גם דבר על טבעי, אני שונא אותו. למה? כי הוא מכוער, והוא מגעיל, והוא אגואיסט, והוא עשה לי ככה וככה, אז אני שונא אותו. אז באה התורה ואומרת, זה לא דבר תקין, אפילו מבחוץ, אתה מתנהג בסדר גמור ולא מראה את זה, אבל גם בפנים זה אסור. אז איך אני עושה את זה? מה אני עושה פה? אני צריך לעשות דבר אחד. התשובה הכללית לכל הדברים זה עניין אחד. כמו שאמרתי, יש ביצועים חיצוניים ויש גם מצב פנימי. הביצועים החיצוניים אמורים לעזור למצב הפנימי, והמצב הפנימי אמור לעזור לביצועים החיצוניים. למשל, התורה אומרת שאם אתה נוסע בכביש ואתה רואה את מישהו תקוע שם עם המכונית שלו, והמישהו הזה עשה לך את העוולות הכי גדולות, אתה צריך לעצור את הרכב ולעמוד לעזור לו. אפילו שהוא עשה לך את העוולות הכי גדולות. איך עושים דברים כאלה? זה מצווה מהתורה. אחד, אנחנו צריכים ללמוד איך לראות את הנשמה שלנו. אנחנו צריכים לדעת שהגוף שלנו זה לא אנחנו. הגוף זה רק מעטפה חיצונית על האדם, והאדם הוא ישות רוחנית שיושבת בתוך הגוף הזה. אבל הגוף זה סתם מעטפה גשמית וזה לא האדם. אז אנחנו צריכים להתחיל ללמוד מי אני בשביל להכיר את עצמי ולדעת איך לתקשר עם עצמי, לדעת לזהות את הכוחות האגואיסטיים שלי ואת הכוחות האלטרואיסטיים שלי. אני צריך להכיר את עצמי קודם כל. לכן במאמר מוסגר תדעו לכם שבן אדם לא מת. אין כזה דבר שבן אדם מת. זה בסך הכל המעטפה של הגוף שלו, היא ניזוקה. אז המעטפה של הגוף לא יכולה להמשיך את התפקיד יותר. אבל האדם עצמו אי אפשר להזיק לו. והאדם עצמו שהוא ישות רוחנית, הוא לא מת. הוא ממשיך לחיות. האדם כמו שהוא, כפי שהכרנו אותו, האישיות הזאת היא ממשיכה לחיות. היא חיה בפאזה אחרת של חיים, בפאזה רוחנית שאין בה לא מקום, לא זמן ולא חומר, אבל היא חיה הרבה יותר ממה שהייתה חיה כאן. אז הדבר הזה אומר שאם אני לא גוף, גם השני הוא לא גוף. ואם אני יצליח לתקשר עם עצמי, כלומר עם הנשמה האלוקית שבי, אז אני אלמד גם לזהות את הנשמה האלוקית שבשני.
וכשאנחנו נוכל להתחבר נשמה עם נשמה, הרבה מאוד שטויות ינשרו. הרבה מאוד אטימות ושנאה תרד. כי כשבאים ממקום נשמתי אל מקום נשמתי, זה מקום זך וטהור. אז לכן, אבל אתה אומר של האדם צריך בעצם לוותר על מה שהגוף שלו חושב ולהגיע לנשמה ולמצוא את הנשמה אצל השני, אצל חברך. נכון. 50% מהזוגות מתגרשים בתוך 3 שנים מיום הנישואים. 50% מהזוגות. זאת אומרת, אם אפילו זוג נשוי שחי ביחד ונושמים ביחד, לא מצליחים להחזיק מעמד. איך האדם הרגיל עם אדם אחר ימצא את הנשמה של השני? איך? זה קל להגיד, וזה נכון, בדרך נכונה. אבל איך לממש את זה, זה דבר מעטים שבמעטים שיכולים לעשות את זה. זה שזה קל להגיד, זה נכון. וזה שזה קשה לממש, זה נכון. וזה שמתגרשים תוך 3 שנים, זה גם נכון. והסיבה היא, בגלל שהם לא למדו את הנשמה של עצמם, והתקשור ביניהם הוא תקשור חיצוני, ברובו גופני. הם סבורים שיש ביניהם קשר נפשי, אבל אם אדם קודם כל לא למד לזהות את הנשמה האלוקית של עצמו, אז הוא גם לא יכול לזהות את הנשמה האלוקית של השני. ולכן מתגרשים. דורס, סוחר, אוהב. מכיוון שרוב סוגי התקשורת הם מסחר, אז ברגע שהבורסה יורדת, נגמר המסחר. זה הכל. הכל זה מסחר. אם היא לא נותנת מה שאני צריך, לא מספקת את הסחורה, או שאני לא מספק לה את הסחורה, נגמר. הסיפור נגמר, זה בורסה, זה הכל. פשוט מאוד. אז כל הדבר הזה הוא דבר שגיאתי. לפני נישואים, לפני, בגיל של בתי ספר, כבר ילדים וילדות צריכים ללמוד מי הם. ללמוד מי זאת, מי אני? נשמה, אלוקות, אהבה. הייתי פעם בתלמוד תורה בחספין, וביקשו ממני לדבר שם, היו שם אפילו ילדים מכיתה א'. אז אמרתי להם, ילדים יקרים, אתם יודעים מה זה מצרים? זה שהאדם חי בתוך עולם צר, זה נקרא מצרים. הוא רואה רק את עצמו. אז אנחנו נמצאים היום במצרים. המצרים זה לא פעם, מצרים זה עכשיו. אני רואה רק את עצמי. אז קם ילד אחד מכיתה א' ואמר לי, אבל הרב, אם אני מביא דוריטוס מהבית ואני מחלק את זה לכולם, אז אני יוצא ממצרים או לא? אז אמרתי לו, כן, אתה יוצא. לפחות מבחינת פעולה, אתה יוצא, אתה רואה את השני, אתה מתחשב. וקם ילד אחר לכיתה ג' ואמר, הרב, אבל זה מאוד קשה. יכול להיות שאני צריך לקבל 10 מכות בשביל לעשות את זה, אחרת אני לא ארצה לצאת ממצרים. אז הנה אתם רואים איך ילדים מבינים פשוט קל ומהר את העניין הפנימי, ממש. הילדים הם כל כך, זה נקרא בלשון המשנה, נייר חדש. זאת אומרת, התודעה היא חדשה. אתה יכול לכתוב על זה. אדם מבוגר הוא כבר נקרא נייר מחוק. כתבו ומחקו ועוד פעם כתבו ועוד פעם מחקו. אבל התודעה הילדותית
זה נייר חדש, ואתה רואה איך הם קולטים את הדברים בקלות ובמהירות. עכשיו, זה, להבין את הדבר הזה, זה נקרא פנימיות התורה. זה נקרא חוכמת הקבלה. אז אתם רואים ילדים יכולים ללמוד את הגישה הקבלית של התורה בקלות. קצת הנגשה ונגמר הסיפור. וזה מה שצריך לעשות. אם אנחנו ניתן את זה לילדים וילדות שלנו, ונגדל אותם ככה, בצורה מאוד אמיתית, אני מאמין שהם כשיצאו לזוגיות, הזוגיות תהיה הרבה יותר איכותית, ואני מאמין שלא יתגרשו על הקילו. כך אני מאמין. כי הגירושין האלה, שזה כבר היום 60%, זה בא כתוצאה מזה שאנחנו יושבים על מצב של סוחר. אז אם זה הכל מסחר, בסדר. אז פשוט מאוד, אם היא לא מספקת את הסחורה, אז גמרנו. אני עובד באיזה חברת הייטק, יש שם איזה מישהי שמאוד מאוד מתלבשת עליי, ואשתי בבית עושה לי את המוות, אז קדימה, אחד ועוד אחד זה שתיים, נגמר הסיפור. שם יש סחורה, פה אין סחורה, זהו. כן. דיברת על האורגן היום. כן. אני לא רוצה את הכללה, אבל אתה לפי לבוש שלך חרדים. אל תסתכל בקנקן. עכשיו איך אתה מסביר את זה שהעולם החרדי, כן. שלומד כל היום את הדברים שאתה מנסה להבין את הקבלה ואת הגמרא, את החוכמת חיים, לא מבין תשעת הגורל שנתבנתם היום במדינה. אני חוזר על השאלה. איך אתה מסביר שהעולם החרדי שממנו אתה בא, שהוא לומד כל היום את הדברים האלה שעליהם אתה מדבר, הוא לא קשוב לאחריות הלאומית שיש במצב הנוכחי, שהוא מצב קשה מאוד? איך הוא לא מבין גם את זה ברור, איך את האחר מבין, איך הוא רואה את האנשים, נראה לזה החילונים, אותם יהודים, אותם יהודים, והוא רואה איך הם, מה שנקרא, הולכים להתגייס, הולכים את הכל, ולמה אין מספיק רבנים, אין מנהיגים, למה אין היום את המנהיגים הגדולים של התנאים ורמב"ם וכל זה, איך הם לא תצים היום ולוקחים ומוצאים את החיבור בעם הזה? איפה הם? תשובה. מה שאתה אמרת בתור הנחת יסוד הוא טעות. מה הטעות? הטעות היא שהם לא לומדים מה שאני אומר. הם לא לומדים את זה. וזאת שגיאה פטלית. מה שקורה היום בעולם הדתי החרדי, זה שב-90, בעולם החרדי, 99.9% לומדים גמרא והלכה. שזה אומר שלומדים מה לעשות ואיך לעשות את החיצוניות של היהדות בלבד. לא לומדים פנימיות של היהדות, לצערי. בעולם הדתי-לאומי אולי קצת יותר. אני הייתי בהרבה מאוד ישיבות הסדר, לאורך ולרוחב. אז קצת יותר לומדים שם פנימיות, אבל לא בצורה שאני מציג אותה. בצורה יותר, נקרא לזה חולמנית, לא מיליטנטית. עכשיו, אז זאת השגיאה שלך. אתה שוגה כאן בדבר שהוא קריטי. כלומר, הלוואי שהם היו לומדים את הדברים האלה, ואז אני מאמין שהדברים היו נראים אחרת לגמרי. מדוע? כי בזמן שאתה תופס את הדברים רק מבחוץ, אז בעצם הדברים הם רדודים, אין להם עומק, וכשאין עומק, אין גיבוי פנימי לכל צורת החיים הדתית הזאת, אז היא מלאה חרדות. חרדים, מלאים חרדות, שיקלקלו אותם, שיעשו להם, שישתו להם, שיקחו להם. אבל באמת
צורת החיים האמיתית היא, כמו שכתוב, טוב תורה עם דרך ארץ, וגדול המדרש שמביא לידי מעשה, כלומר לשלב תורה ועבודה, ובמצבים כמו היום, שזה מצב מלחמה, והצבא זקוק לעוד ועוד סיוע, בפרט בזמננו, שהצבא מקים מקומות בפיקוח הרבנים. אז בוודאי ובוודאי, לפי דעתי, שזו חובתו של כל אדם לתת יד, גם במישור הצבאי וגם במישור התעסוקתי. יש כאן טעות פטלית. זאת אומרת, מי שלא עוסק בפנימיות התורה, הוא למעשה מפרש כל נקודה ביהדות בצורה מאוד חיצונית ורדודה. ואני אסביר. למשל, מילה אחת, תורה. מה זה תורה? הם מפרשים תורה זה ידע. זאת אומרת, לתחון עוד ועוד חומר. ולכן הם יושבים כולם עם ספרים, ותוכנים עוד ועוד חומר. ומבחינתם, כשאדם גומר מסכת, או לגמור את השס, זה עניין גדול. אבל חוכמת הקבלה לא מפרשת שתורה זה ידע. בשום אופן לא. היהדות זה לא ידע. הזוהר הקדוש אומר שהמושג תורה זה מלשון הוראה. דאורי וגלי מה דעה וסתים. מורה ומגלה לנו את הסתום. אז זה לא עניין של ידע, אלא זה עניין שעל ידי לימודים תורתיים וגם על ידי קיום מצוות, אנחנו אמורים לגלות את הנעלם, דיינו את הנשמה האלוקית שבנו. תורה זה מלשון הוראה. כל דבר שמורה לנו את הדרך להתחבר לנשמה האלוקית שבנו, כל דבר שמורה לנו את הדרך לבוא לאהבה אמיתית, זה נקרא תורה. ולא גריסה של ידע. זה יכול לבוא גם על ידי לימודים, אבל הלימודים זה אמצעי ולא המטרה. עכשיו, כאשר אני מפרש שתורה משמעותה בעצם אהבת אלוקים ואדם, ולא גריסה של ידע, זה משנה את הכל. זה משנה את הכל. זאת אומרת שבחורים בישיבה, אם הידע זה לא האישו, אלא הוא אמצעי ולא מטרה, בחורים צריכים להיות אחראים על הניקיון בחדר שלהם. הם צריכים לשטוף את החדר שלהם. בחורים אמורים בתורנות לבשל ולנקות הצלחות ואת כל מה שצריך לנקות בתורנות. זה לא קיים בישיבות היום. מדוע? כי הם מקדשים את הידע. חבל על כל רגע שאני לא לומד. ואני אומר שזו טעות פטלית. כי אני חושב שזה דבר אלמנטרי שבן אדם ידאג לניקיון של החדר שלו, ושידאג לבשל, להוריד צלחת מהשולחן. אבל אם יש שם פיליפינים או סודנים, אני לא יודע מה, אז הם עושים הכל. למה? למה? כי הם מפרשים שתורה זה גריסת ידע. ואני אומר שלא. תורה זה לא ידע. תורה זה מהפך פנימי. מאגואיזם לאלטרואיזם, זה נקרא תורה. אז לכן בישיבות זה נראה ככה, ואחרי זה שהוא מתחתן, אז הוא החליף את הפיליפיני עם אשתו, שהיא תנקה לו את החדר, והיא תבשל לו, והיא תנקה לו את הצלחת.
הוא לא יתרגל לעשות את זה שם. וזה חמור מאוד. כל העסק לדעתי הוא שגוי. רק בגלל המילה האחת הזאת, מה זה תורה? מילה אחת. ואם אני אתן לך עוד מילה, אז תראה שבכל מילה ומילה, בעצם הם מפרשים את זה חיצונית, והקבלה מפרשת את זה פנימי. ומכאן נובעים הרבה מאוד שגיאות. וזה דרמטי, זה לא דבר קטן. זה משליך על כל דפוסי החיים. על הכל, על כל, על הניסויים ועל על תעסוקה וכו' וכו'. יצא לך פעם, כמו שאתה נותן פה דרשה בשיעור, עמך שומע אותך טוב מאוד, נהנה לשמוע אותך, האם היית מסוגל לתת דרשה כזאת או שיעור כזה בין חרדים? יגידו לך שאתה כופר. נכון. אני הייתי מסוגל, אבל הם לא היו מסוגלים. כן, אז זו השאלה. והרי צריך להגיע לגישור איתם. איך מגשרים את הדרך אל החרדי שבבני ברק? איך... לא שאני לא מכליל את כולם, יש שם ביניהם גם... אנשים צדיקים. נכון. יש צדיקים. הרבה. נכון. נכון, כשאני מגיע לשם, אז אני מרגיש את עצמי רשע גמור שם. מרגיש לך באמת? כן, אפילו שאני לא שם. אני אשאל משהו. כן. מה, אתה יוצא מנקודת הנחה שאהבת לך כמוך זה עיקר העיקרים, אבל אולי אתה סתם איזה יפה נפש. על סמך מה אתה, איפה זה כתוב בתורה שזה באמת איזשהו עיקר של התורה. חוץ מהאזור הקדוש, שהוא משהו יחסית חדש, משהו של המאות שנים האחרונות, אלפיים שנה, רבי שמעון בר יוחאי. אתם תקראו בתורה, רבי עקיבא. רבי עקיבא. רבי עקיבא. אבל זה כתוב איפשהו? כן, זה כתוב. זה הדעה של רבי עקיבא. זה הדעה של רבי עקיבא. רבי עקיבא אמר שואהבת לרעך כמוך, זה הכלל המרכזי בתורה. היה גם הלל הנשיא, שבא אליו אחד להתגייר, אז הוא אמר לו, תן לי את המוטיב המרכזי שבתורה, בקיצור. אז הוא אמר לו, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. וכל שאר התורה זה פירוש לזה. כל שאר התורה זה פירוש לזה. לא כתוב איפשהו, זה רק האנשים האלה הגדולים שאמרו. כן. אז אני אסביר לך קצת, אם אתה שואל. האנשים האלה, הקטן שבהם היה יכול להחיות מתים. איך זה? כי האנשים האלה הגיעו לחיבור אמיתי, אינטימי, עם הכוח האינסופי שמנהל את היקום. וכמו שאתה חווה אותי, ואין לך שום ספק שאני מדבר איתך עכשיו, אז הם הגיעו לחוויות כאלה, עם הכוח האלוקי שמנהל את היקום. ואיך הם הגיעו לזה? הם סיפרו לנו על זה וגם נתנו לנו את הדרך שגם אנחנו נוכל להגיע לזה. איך הם הגיעו לזה? בגלל שהכוח האלוקי מוגדר בשם אנרגיה אינסופית של אהבה. הוא מוגדר בשם אינסוף. הטוב והמיטיב. הטוב המוחלט. עכשיו, ברוך השם שבמהלך ההיסטוריה, הרבה מאוד גברים ונשים
הצליחו להגיע למצב מתוקשר עם האלוקים. ממש בפשטות כזאת, כמו שאתה מתקשר איתי עכשיו. ואין לך ספק שאתה מדבר איתי ואני מדבר איתך. ואם אתה תחזור הביתה ואשתך תגיד לך, מי אמר לך שהרב גוטליב היה שם? מי אמר לך? אז אתה תאשפז אותה. מה זה מי אמר לי? אני ראיתי אותו. שמעתי אותו. אז הם הגיעו לרמה כזאת של תקשורת עם האלוקים. בחוויה גמורה. ולא מונוטוני, אלא דו מסלולי. כלומר, מהם אליו וממנו אליהם. רומן. ממש. איך עושים את זה? מכיוון שהאלוקים מוגדר ככוח, כאנרגיה אינסופית של אהבה, אז לכן, ככל שאדם יוצא יותר משליטת האגואיסטיות שלו ומצליח לממש עניין של אהבה תאורה שדיברתי עליה, אז הוא מתחיל להרגיש את האלוקים. לכן כתוב, דע את האלוהים. הרבה אנשים אומרים, אתה מאמין באלוהים? אומר לך, אל תאמין באלוהים. דע את האלוהים. אתה תחקור ותגיע מתוך תוכך אל האלוקות. זה איך אנחנו יודעים שכתוב, דע את האלוהים. דע את אלוהי אביך ועובדהו. בעשרת הדיברות, הדיבר הראשון, הוא אומר, תזכור, אני השם אלוהיך אשר הוצאתי אותך מארץ מצרים. הוא אומר, למה הוא אומר, אני הוצאתי אותך מארץ מצרים? למה הוא לא יגיד, אני בראתי את כל העולם? אם זה האתיקט שלו, שיגיד, אני בראתי את כל העולם. הוא אומר לו, אני תזכור שאני הוצאתי אותך מישראל. למה? כי מפה באה הידיעה לשם, אני רוצה לגנוב לך חצי מההרצאה, מכאן באה הידיעה לשם שאומר, דע את האלוקים. אתם מבינים, הוא שואל שאלה, למה כתוב אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ולא כתוב אנוכי השם אלוקיך, אשר בראתי את השמיים ואת הארץ. התשובה היא בגלל שהמטרה של כל היהדות, של כל היקום הזה, זה לצאת מארץ מצרים. זה לצאת מהעולם הצר האגואיסטי שלנו. זה הנקודה העיקרית. ולכן אנחנו מזכירים את זה בשבתות ובחגים, כי כל היהדות היא בעצם רק הנקודה הזאת. עכשיו, מה שאני רוצה להסביר לך, זה שאנחנו אמנם אנשים דתיים ומקיימים תורה ומצוות, כן? אבל את האלוקים אנחנו לא מרגישים. מהבחינה הזאת אנחנו חילונים, לא דתיים. מבחינת הרגשת האלוקים, ניקס. יש. מה הסיבה? הסיבה היא בגלל שאנחנו והבורא הפוכים לגמרי. הוא, אין בו פרומיל של אגואיסטיות, אלא הוא ישות אלטרואיסטית ב-100%. ואנחנו הפוכים לגמרי. אין בנו פרומיל של אלטרואיזם, אלא אנחנו במקרה הטוב סוחרים, ובמקרה הפחות טוב דורסים. אנחנו בנויים על אגואיסטיות. ולכן אנחנו לא יכולים להרגיש אותו. ברגע שאנחנו נלך ונבטל לאט לאט את המצב האגואיסטי שלנו ונממש אהבת אלוקים ואדם, נתחיל להרגיש אותו בצורה פשוטה. עכשיו, מה שאתה אומר כתוב לא כתוב. כתוב זה תורה שבכתב, אבל יש גם תורה שבעל פה. תורה שבעל פה נאמרה על ידי אנשים כאלו, מאוד מאוד מזוכחים. אנשים שהיוו
מרכבה לאלוקים. זאת אומרת שהאלוקים היה מלובש בתוך התודעה שלהם 24/7, בתקשור אקוטי, לא פשוט. אז צריכים לדעת שאם הם אמרו משהו, הם אמרו את זה לא עם העיפרון מאחורי האוזן, שהם יצרו איזה תזה כזאת או אחרת, אלא הם הורידו את האמירות שלהם מתוך הנוכחות האלוקית בתוך התודעה שלהם. אבל אם זה דבר כל כך מרכזי, כן, אתה צריך אנשים כאלה ענקים כדי להעביר את זה. למה זה לא כתוב שחור על גבי לבן שזאת מהות התורה? הדור הזה מתקרב למה שאתה אומר. הדור הזה זה הזמן שהוא מתקרב. הידיעה באה אליך, אתה מתחבר, יש רוח אלוקית שמחברת אותך. היום מה שלא היה בכל הדורות. בכל הדורות לא היה, אבל הדור הזה, אנחנו נמצאים בדור שאתה מתחבר יותר. ואם קצת מאמץ, תראה, אנשים עושים מדיטציה כדי להתחבר. תגיע דרך במקום מדיטציה, תתחבר, דבר עם אלוקים בתפילה, ואתה מסוגל להיות אחד, אתה תגיע לנצוץ אלוקים בתוכך. הוא יקשיב. טוב שאתה נותן, חיים. אני אשאל אתכם, השאלה יותר פרקטית. רגע, לא אמרתי. עוד באמצע תשובה? שאלה היא שאלה חזקה, מה שאתה שואל. ואני סבור ש, אתה יודע, יש פשט, רמז, דרוש וסוד. ואני סבור שהעניין הזה הוא נכלל בסוד. כל העניין של אהבה הוא עניין סודי. אמנם הוא מדובר בכל הספרים וההוליווד והקולנוע, מיליוני סרטים של אהבה, אבל לא לזה התכוון המשורר. לאהוב באמת זה סוד. תשדורת ותקשורת של נשמות, זה מה שאמור להיות בזוגיות שלנו, או ביחס תלמיד ורב, או ביחס של חבר, חברים, חברות, ותקשורת עם האלוקים. העניין הזה הוא הולך ונעשה יותר ויותר מונגש ונצרח עם הדורות. אני סבור, על סמך מה שלמדתי, שבדורות הקודמים הפנימיות הייתה הרבה יותר שולטת ונוכחת, והחיצוניות היה לה את מקומה החיצוני. אבל ככל שהדורות הולכים ויורדים, אז החיצוניות והרדידות כובשת, ולכן אנחנו חייבים לעמוד על הרגליים האחוריות ולומר, הלו, זה לא היהדות האמיתית, זה חיצוניות היהדות, ושים לב שיש פה עוד מימד פנימי שהוא העיקר. אז מה? ממד סודי. כן. אז מה שאני רוצה לומר זה כך. הדורות, יש כאן סולם של דורות. כמו סולם של עולמות. חוכמת הקבלה מתארת סולם של עולמות רוחניים שמשתלשלים מהאינסוף ברוך הוא ועד לעולם הזה. גם העולמות הולכים ויורדים, והדורות במקביל לעולמות.
מה זה יורדים? אם אני מדבר פה על רוחניות, אז אין פה מקום ולא חומר. יורדים הכוונה ערכית. ככל שהמצבים נהיים יותר אגואיסטיים, זה נקרא יורדים. ככל שהם נהיים יותר אלטרואיסטיים, זה נקרא עולים. אז העולמות הולכים ויורדים, גם הדורות הולכים ויורדים. עכשיו, אני לא יודע אם שמעתם את החוק הזה, אבל ככל שהאור מאיר יותר נמוך, הוא יותר גדול. אתם מכירים את החוק הזה? לא. אז אני אסביר את זה. למשל, אם אתה מורה, אם יש לך כיתה נורמטיבית, או יש לך כיתה טיפולית, אז בכיתה טיפולית אתה צריך להשקיע הרבה יותר מאמץ מאשר בכיתה רגילה. זאת אומרת, אתה צריך למצוא דרכי הסברה הרבה הרבה יותר עמוקים ומונגשים בשביל להעביר את אותו חומר שהעברת בכיתה הרגילה, בשביל להעביר את זה לכיתה הטיפולית. זה יותר מאמץ, זה צריך להיות יותר מונגש. אז מפה אתה יכול להבין שככל שאתה צריך לטפל באנושות יותר ירודה, אתה צריך אור יותר גדול. זה ברור? ככל שניצב לפניך אדם שהוא יותר חולה, אתה צריך חומרים יותר חזקים. לכן, מכיוון שהדורות הולכים ויורדים, אז חוכמת הקבלה הולכת ומתגלה, כי אם זה לא יקרה, אנחנו מתפרקים פה. אנחנו מתפרקים פה מבחינה חברתית. אנחנו רואים מה שקורה פה בכל המגזרים. אנחנו לא נוכל להחזיק מעמד אם לא יהיה לנו פה חומר חזק שהוא מחוץ לקופסה. עם כל מה שהיה עד עכשיו במשך 76 שנים, זה לא יספיק. 76 שנים הגענו למה שהגענו עכשיו. אז אנחנו רואים שזה לא מספיק. אנחנו צריכים פה עכשיו דברים מחוץ לקופסה. אז לכן, אנחנו כאילו שולפים מהארסנל את הדבר החזק ביותר שיש ליהדות, שזה אור אלוקי גדול, שיש בו מסוגלות על ידי לימודים והפנמה ותרגולים, להגיע למצב של גילוי הנשמות, לגילוי של מסוגלות של אהבה טהורה. משמעות המילה הזאת, אהבה טהורה, זה לאהוב את השני בלי שום תנאי, בלי תנאים. לקבל כל אדם כמו שהוא, בלי תנאים. לזה קוראים אהבה. כי אם אהבה מותנית בכל מיני תנאים, אז זה כבר אהבה עצמית. ועם אהבה עצמית אנחנו רואים לאן הגענו. זה ברור? אז אתה שואל אותי, למה לא אמרו בפירוש? זה הולך ומתגלה לפי הנחיצות פשוט. הם דיברו, דבריהם היו קצרים, והדברים הקצרים האלה מכילים הרבה. עכשיו, לפי הנחיצות, כך זה מתגלה. כן. אבל לא טוב, נקודה היא כזו, תראה. בוא נחזור גם בכל ההלכת את הנושא שעל ההווה. לפני 7 באוקטובר, כמעט התפרחנו. היינו בדרך שהתפרחנו. כן, היה 5 מערכות בחירות. לא, לא בחירות. גם. מה שהיה בתוך... 5 מערכות בחירות, זה אומר שאנשים לא מסוגלים לשבת אחד עם השני. לא מסוגלים. זה... אחר כך הקדוש ברוך הוא שלח לנו גם את הקורונה, כל מיני מתנות הוא שלח לנו. שאלה אבל, ברמה פרקטית, בסוף, אמרנו, אנחנו לא נביאים, אין לנו את הרוח הגדולה שאתה מדבר עליה. הוא בין רוב האנשים פה.
ברמה הפרקטית צריכים להכניס את זה בכל ערוצי החינוך, נקודה. אני לא רואה שום אפשרות אחרת. זו דרך ארוכה אבל קצרה. חייבים להכניס, מדובר פה על לימודים, אנחנו למשל עשינו אפילו מצגות מהדברים האלה, מצגות לילדים. מסודרות לגמרי. אני חושב שבכל המגזרים צריכים להכניס את המצגות האלו לסמינרים של מורים, מורות, רבנים וכולי, ושיתחילו לא ללמוד את זה בלבד, אלא לחיות את זה. אבל אין מספיק מורים ורבנים שבעצמם מבינים את זה כדי להסביר את זה. לא רק רבנים, בכלל. נעשה מה שאנחנו יכולים. איך אפשר להגיע למצגות האלה? הנה, תביא דיסק און קי. אבל אפשר גם לעשות שיעור לנוער. לא, אני חושב שצריך לעשות מערכת קורס כזה למורים ומורות. תודה. אז אל תעבירי לכל האחרים. תעלי את זה לענן. איזה ענן? האמת אפשר לעשות כזה... אני אראה לך, אני בורא לך לדורם. כבר כולם מחוברים לענן. עוד לחוצים. כן, במקום כיף כל הלחץ. מי? לא, אתה רואה, באשר. גוגל. אני שם לך משהו, דוגמה. ואם תסתכלי ואם תרצי, אז יש פה... אוקיי, אני רוצה לדבר עם שמעון. כן. אני יכול באמת... טוב, אני חושב שסיימנו. אלא אם כן יש שאלות. כן. הידע הזה של התחברות לכוח האינסופי. כן. של אהבת האור. כן. הוא ייחודי ליהדות? לא. יש את זה גם במקומות אחרים. אבל היהדות היא המדויקת. מדובר פה על ענייני נפש האדם, ודרכים אחרות הן מקיפות את הדבר, גם בתוך הדבר הזה עצמו יש מדרגות שונות. יש 125 מדרגות בעניין של התקשורת עם האלוקים, והיהדות מקיפה את זה בצורה מאוד מאוד מדעית מדויקת. כן, מדויק, מדעי מדויק מאוד. אפשר ללמוד את זה בצורה מסודרת. ודרכים אחרות, אז זה יותר חלקי. אני מניח שאותם, נקרא לזה, למדבר צדיקים, או גם באומות העולם יש כמה כאלה. יש, כן. ולמרות שהם לא מקבלים את זה בצורה המלאה ביותר, הם די טובים בחלק שהם יודעים. כן. והם עושים את העבודה. אני אומר, אני מעדיף אחד כזה, על פני אחד שהוא לא עושה כלום. כן.
אבל למה לא לחפש אצלנו את זה שכן עושה? אם למשל השכן שלי הוא גדול והוא לא מה... יש עניין של חסידי אומות העולם. גם באומות העולם יש אנשים שבנויים על חסד. יש. וגם מהם אפשר ללמוד. בהחלט. אפשר ללמוד, כן. מכל מלמדה השכלתי. על זה בעשרת ימי תשובה, אומרים, מה זה עשרת ימי תשובה? זה היה עשרת ימי תשוב ה'. תשוב ה' לגבי? במקום עשרת ימי תשובה, היה עשרת תשוב ה', והוסיפו את ה' לתשוב, ונהיה עשרת ימי תשובה. למה הכוונה? לתשובה שלך, איך להתחבר למעלה. הוא אומר, עשרת ימי תשוב ה' י' כ' ו' כ' זה האותיות של מעשרת הספרות, החמש הספרות העליונות. אז הוא אומר, אנחנו בני אדם נמצאים עכשיו, הדרדרנו להי התחתונה. הוא אומר, בעשרת ימי תשוב ה' עליך לחבש את הנשמה ולהיטהר ולהתעלות להי העליונה ששם כתר מלכות, להגיע לשיא השלימות למעלה, וזה עשרת ימי תשוב ה'. זה נכון משהו? זה נכון מאוד, כן. כן, זה נשמע לו, כן. תגיד להם שמתקרבים לראש השנה, אז תגיד להם, היי! טוב, להתראות. תודה רבה.